פרק י"ג. ויהי אחרי כן, ולאבשלום בן דוד אחות יפה ושמה תמר, ויאהבה אמנון בן דוד. ויצר לאמנון להתחלות בעבור תמר אחותו, כי בתולה היא, ויפלא בעיני אמנון לעשות לה מאומה. ולאמנון רע ושמו יונדב, בן שמעה אחי דוד, ויונדב איש חכם מאוד. ויאמר לו, מדוע אתה ככה דל בן המלך בבוקר בבוקר, הלא תגיד לי? ויאמר לו אמנון, את תמר אחות אבשלום אחי אני אוהב. ויאמר לו יהונדב, שכב על משכבך והתחל, ובא אביך לראותך, ואמרת אליו, תאבונה תמר אחותי, ותברני לחם, ועשת לעיני את הבריה, למען אשר אראה, ואכלתי מידה. וישכב אמנון ויתחל, ויבוא המלך לראותו, ויאמר אמנון אל המלך, תאבונה תמר אחותי, ותלבב לעיני שתי לביבות, ואברה מידה. וישלח דוד אל תמר הביתה לאמור, לכי נא בית אמנון אחיך, ועשי לו הבריה. ותלך תמר בית אמנון אחיה, והוא שוכב, ותיקח את הבצק, ותלש, ותלבב לעיניו, ותבשל את הלביבות. ותיקח את המסרט, ותצוק לפניו, וימאן לאכול. ויאמר אמנון, הוציאו כל איש מעלי, ויצאו כל איש מעליו. ויאמר אמנון אל תמר, הביאי הבריה החדר, ואברה מידך. ותיקח תמר את הלביבות אשר עשת, ותווה לאמנון אחיה החדרה, ותגש אליו לאכול, ויחזק בה, ויאמר לה, בואי שכבי עמי אחותי. ותאמר לו, אל אחי, אל תענני, כי לא יעשה כן בישראל, אל תעשה את הנבלה הזאת. ואני, אנה אוליך את חרפתי, ואתה תהיה כאחד הנבלים בישראל, ואתה דבר נא אל המלך, כי לא ימנעני ממכה. ולא אבא לשמוע בקולה, ויחזק ממנה, ויעניה, וישכב אותה. וישנאיה אמנון, שנאה גדולה מאוד, כי גדולה השנאה אשר שנאה, מאהבה אשר אהבה. ויאמר לה אמנון, קומי לכי. ותאמר לו, על אודות הרעה הגדולה הזאת מאחרת אשר עשית עמי לשלחני, ולא אבא לשמוע לה. ויקרא את נערו משרתו, ויאמר, שלחו נא את זאת מעלי החוצה, ונעול הדלת אחריה. ועליה כתונת פסים, כי כן תלבשנה בנות המלך הבתולות מעילים, ויוצא אותה משרתו החוץ, ונעל הדלת אחריה. ותיקח תמר אפר על ראשה, וכתונת הפסים אשר עליה קרעה, ותשם ידה על ראשה, ותלך הלוך וזעקה. ויאמר אליה אבשלום אחיה, האמינון אחיך היה עמך, ואתה אחותי, החרישי, אחיך הוא, אל תשיתי את ליבך לדבר הזה. ותשב תמר ושוממה בית אבשלום אחיה. והמלך דוד שמע את כל הדברים האלה, וייחר לו מאוד. ולא דיבר אבשלום עם אמנון למרע ועד טוב, כי שנא אבשלום את אמנון,
על דבר אשר עינה את תמר אחותו. ויהי לשנתיים ימים, ויהיו גוזזים לאב שלום בבעל חצור אשר עם אפרים, ויקרא אב שלום לכל בני המלך. ויבוא אב שלום אל המלך ויאמר, הננה גוזזים לעבדיך. ילך נא המלך ועבדיו עם עבדיך. ויאמר המלך אל אב שלום, אל בני, אל נא נלך כולנו ולא נכבד עליך, ויפרוץ בו ולא אבה ללכת, ויברכהו. ויאמר אב שלום, ולא, ילך נא איתנו אמנון אחי. ויאמר לו המלך, למה ילך עמך? ויפרוץ בו אב שלום, וישלח איתו את אמנון ואת כל בני המלך. ויצב אב שלום את נעריו לאמור, ראו נא כתוב לב אמנון ביין, ואמרתי עליכם, הכו את אמנון, והמיתם אותו, אל תיראו. הלא, כי אנוכי ציוויתי אתכם, חזקו ויהיו לבני חיל. ויעשו נערי אב שלום לאמנון, כאשר ציווה אב שלום, ויקומו כל בני המלך, וירכבו איש על פרדו, וינוסו. ויהמה בדרך, והשמועה באה אל דוד לאמור, היכה אב שלום את כל בני המלך, ולא נותר מהם אחד. ויקום המלך ויקרע את בגדיו, וישכב ארצה, וכל עבדיו ניצבים כרועי בגדים. ויען יונדב בן שמעה אחי דוד ויאמר, אל יאמר אדוני את כל הנערים בני המלך המיתו, כי אמנון לבדו מת. כי על פי אב שלום הייתה סומה מיום ענותו את תמר אחותו. ועתה, אל ישם אדוני המלך אל ליבו דבר לאמור, כל בני המלך מתו, כי אם אמנון לבדו מת. ויברח אב שלום, וישא הנער הצופה את עיניו, וירא והנה עם רב הולכים מדרך אחריו מצד ההר. ויאמר יונדב אל המלך, הנה בני המלך באו, כי דבר עבדך כן היה. ויהי ככלותו לדבר, והנה בני המלך באו, ויסעו קולם ויבכו, וגם המלך וכל עבדיו בכו בכי גדול מאוד. ואב שלום ברח וילך אל תלמי בן עמיהוד מלך גשור, ויתאבל על בנו כל הימים. ואב שלום ברח וילך גשור, ויהי שם 3 שנים. ותחל דוד המלך לצאת אל אב שלום, כי ניחם על אמנון כי מת.